כן, אז רציתי לס... שושנה, את מספרת שהיו כבר משלוחים, דפוטציות. כן, אז כבר היו משלוחים. ואז נכנסתם אתם למחבוא בגלל זה? אז בגלל זה נכנסנו למחבוא, ואז כבר, כשהיינו במחבוא השני, הצטרפה אלינו סבתא, אמא של אבא. את בעלה, את הסבא שלי, לקחה בת אחרת שהייתה חיה בהונגריה. אז רק הסבתא. והצטרפה אלינו, הצטרפו אלינו שני בת דודה ואחיה, שהם גם כן באו מהונגריה. הם היו איתנו ביחד במחבוא הזה. הוריי, סבתא וסבא, סבתא, והבני דודים האלה, ואחי. שלנו היינו במחבוא שם האחרון, משם כבר אחר כך, שתפסו אותנו, היינו שם כמה חודשים, ואז משם כבר כולנו הלכנו לגרמניה. מה זה היה המחבוא הזה? זה היה... זה שוב פעם הייתה דירה. שוב פעם הייתה איזושהי דירה שהיא בעלת בית שמדי פעם, היא לא הייתה גרה איתנו יחד. בעלת הבית הייתה באה מדי פעם, מביאה לנו מצרכים, כי אנחנו לא יצאנו לקניות. באיזה מין שכונה זאת הייתה? זה הייתה איזושהי שכונה, אולי איזה פרוור פה בברטיסלבה. אני יודעת שהיו נשים שהיו, היה להם מחבוא ביער וכל מיני מקומות, אבל אנחנו היינו בברטיסלבה עצמה, שם היה לנו מחבוא. אז כבר אף אחד לא היה, יהודים כבר כולם היו, התחבאו אז כבר ויצאו למחתרת ולא הסתובבו כבר חופשיים, אף אחד. מי ידע שאתם שם? רק בעלת הבית, אף אחד. וזה מישהו שאבא הכיר? כן, הכיר ושילם לה. אבל תפסו אותנו במקרה, ודווקא בגלל זה שאני ואבא דודה שלי, בכל זאת יצאנו איזה יום, משהו לקנות או משהו כזה, כמובן בלי הטלאי ובלי שום דבר, כי תמיד אמרו שאני לא נראית יהודיה וזה, ואני הייתי הזאת שתמיד, בדודה שלי הייתה נראית יותר יהודיה, ואז תפסו אותנו. עד כמה היית אז? אז הייתי אולי בת 15.5, 16. מי תפס אתכם? הלכנו ברחוב, ופתאום בא אחד שהוא היה כנראה בלש, ואמר שנבוא איתו למטה המשטרה. אז אני ברחתי, התחלתי לרוץ, וגם היא ברחה לכיוון השני. הוא רץ אחריי ותפס אותי, ולקח אותי למטה שמה. אחר כך התברר שהבדודה הספיקה לחזור לאיפה של הבית, איפה שכולם היו, והיא סיפרה שהם לקחו אותי למטה המשטרה, והם, ההורים שלי, במקום לברוח או לחפש להם מחבוא אחר, הם כולם התייצבו. ושמה ביחד, וזהו, זה היה בעצם המקום. באו למשטרה? באו, הם באו לשם, למטה המשטרה. כן. אבא שלי עוד ניסה, היו לו הרבה קשרים, הוא חשב שהוא יצליח איכשהו להציל אותנו, להוציא אותנו משם, וזה כבר לא הלך. ואז מה קרה? נו, אז לקחו אותנו שם, דיינו אותנו, אני לא יודעת את איך אבא, אבל את אמא ואותי, כל מיני דברים. וקיבלנו למשל, מכות מה? על המחבוא, על עוד משפחה, על עוד, איפה עוד אנשים נמצאים, כל מיני דברים כאלה, אני כבר לא זוכרת בדיוק מה בדיוק היה, אבל למחרת שלחו אותנו כבר למחנה הזה, למחנה סרט, מאיפה שאספו את כולנו, ושם חיכינו למשלוח, ואפילו שם אבא שלי עוד ניסה את הקשרים שלו, וזה כבר לא הלך. שם לקחו אותנו כבר את... אני הלכתי עם סבתא ועם אמא ועם הבת דודה. היינו בקרון נפרד. את יודעת, הרכבות האלה שלקחו אותנו, זה לא רכבות ל... רכבות של בקר, משהו כזה. רכבות מסע. ואחי ואבא, הם גם היו בקרון נפרד. לקחו אתכם מהמחנה? מהמחנה לקחו אותנו, היינו שם כמה ימים, אולי שבוע. מי שמר עליכם שם? שם שמרו גם האנשי הגרדיסטים, ככה קוראו להם גרדיסטים, זה היו החיילים הסלובקים האלה, את משטרה כזאת סלובקית, שם מנהל מחנה, ושמרו אלינו. כן. ראיתם באותו שלב גרמנים גם? באותו שלב עוד לא ראינו גרמנים. זה הכל היו סלובקים. סלובקים... נאצים
שהם היו ממש, אמרתי לך, מבחינה הזאת הם היו כמו הגרמנים. ובאמת יכול להיות שזאת הסיבה שזה כבר לא הלך. אבא ממש, אני זוכרת שאמא סיפרה לי שאבא ניסה כל מיני דרכים, עכשיו לראות מהמחנה עוד יוציא אותנו, זה כבר לא הלך. מה עשיתם במשך השבוע הזה במחנה עוד דבר. לפני אני יודעת, שום דבר לא עשינו. אכלנו, הסתובבנו. אני, היו שם נוער, גם כן, כל מיני נערות ונערים בגילי. דיברנו, ידענו שהולך להיות לא טוב. נפרדנו אחד מהשני, משהו כזה. זה לא, זה הייתה מין שבוע כזה, מרגש כזה, כי ידענו ש... מצב לא טוב. מה שכן. ידעת על היעד, לאן שאתם... היעד, זהו, שלא כל כך פחדנו. מצד אחד היינו מאוד עקיבינו שאנחנו נגיע לטרזינשטאט, שידענו שלפולניה כבר פחות לוקחים, כי זה היה כבר 44 דצמבר, אז כמה שככה דיברו, אנשים, היה המון שמועות, אנשים שם אחד דיבר עם השני, כל מיני שמועות ודיבורים, אמרו שלפולניה כבר לא לוקחים, לוקחים לגרמניה, ואולי נצליח להישאר בטרזינשטאט, אז בכלל זה מצב יותר טוב. מאין אנשים שמעו? מה היה מקור האינפורמציה שלהם? אני לא יודעת, זה לך כל מפה לאוזן, לא יכול להגיד לך. ומה סיפרו לך? כי עכשיו את בת 16, כן, מה שאמרתי לך עכשיו, לאן נלך, מה יהיה איתנו, מתי זה ייגמר, ידענו כבר על השמדה, אם אנחנו הולכים להשמדה או לא. ידעתם כבר על השמדה? כן, ידענו, אז אמרתי לך, אז שסיפרתי לך על המייל של האמא, זאת היה שנתיים לפני זה, אז כבר ידענו על זה. כן. מה ידעת על טרזינשטאט? על טרזינשטאט ידענו שזה לא מחנה השמדה, שזה מחנה, לא כל כך מחנה, זה גם כן לא בית הבראה, אבל שזה לא מחנה השמדה, ושעובדים שמה, יש שמה בעיות רעב קשות ומחלות, זה כן ידענו, אבל ידענו שיש משם גם משלוחים. ובכל זאת זה היה הכל יותר טוב מה שאושוויץ, מה ששמענו על אושוויץ. כן. ולאן נלקחתם? אבא ו... אז אחרי אז נסענו איזה כמה ימים ברכבת, ובאמת הגענו לכיוון טרזינשטאט, עברנו את טרזינשטאט, וזה באמת היו תנאים קשים, כי זה היה דצמבר, חורף, כן? מה היה איתך? מה לבשת? מה... לבשתי, אני חושבת, איזה מעיל ו... לא זוכרת בדיוק מה שלבשתי. מה לקחת איתך? לקחנו ככה קצת בגדים איתנו, זה הכל, שום דבר אחר. כן. כן, ותתאריך, סבתא שלי הייתה אז יותר מה שבת 70, וגם כן בקרון הזה, בנסיעה הזאת. כמה אנשים היו בקרון הזה? לא, זה היה הרבה מאוד, זה היה דחוס לגמרי, אני חושבת אולי 40 אפילו יותר, זה היה מאוד דחוס, נסיעה מאוד לא נעימה. ובסוף ראינו שהגענו לגרמניה, והרכבת נעצרה בעליית אוריאניינבורג סקסנהאוזן, ושם כנראה ראינו שמורידים את הגברים. ואני לא זוכר שראיתי את אחי ואת אבא שלי שם בין הגברים שירדו. אנחנו המשכנו עוד קצת, זה מרחק לא רב משם לראבנסבורג. הגענו גם כן איזשהו יום חורפי מאוד קר לערב למחנה ראבנסבורג, ושם... היה שם כזה שלט שארבעית מחטפריי, עבודה משחררת. נכנסנו לאיזשהו אולם ענק, ושם התחילו לרשום אותנו. שם אחר כך גם שכבנו על הרצפה, וישנו לילה ראשון. וזהו, ככה התחילו החיים במחנה. כן. כל הזמן נשארת עם אמא וסבתא? אז אמא וסבתא, ובתחילה הייתי גם עם אבא, עם הבדודה שלי. אז... סבתא נפטרה מהר מאוד, אני חושבת תוך חודש ומשהו, נפטרה מהתנאים שם, מהקשים מאוד שהיו. ואת הבדודה שלי לקחו לבית חולים של המחנה, שזה, קראו לזה שם רוויר. שמעת על זה? כן. רוויר? ועד כמה שהיא סיפרה לי, אז היא עברה שם כל מיני ניסיונות עשו עליה, והיא גם באמת נשארה הכרה אחרי זה. והיא גם עבדה שם, בבית חולים. זה אני גם שמעתי. ואני נשארתי עם אמא.
זהו. איפה, מה עשית ברבנסבורג? אז אני, היינו גרים בכזה מין בלוק, ועבדתי, ואמא גם עבדה, סחבנו סקים, כל מיני עם חול ועם פחמים, כל בוקר לקחו אותנו לזה שם עבודות כאלה, לסחוב כאלה סקים, למלות סקים, זה מה שעשינו. וכמובן, תנאים היו גרועים, כי... מה קיבלתם מאוד... לאכול? אז האוכל זה היה סיפור. בבוקר, כשעמדנו, הרי כל בוקר עמדנו שם בספירה, צל אפל, כן? זה התחיל נורא מוקדם בבוקר, בקור נורא חזק. מה זה מוקדם? באיזה שעה למשל? אני חושבת שבחמש, משהו כזה, זה היה חושך לגמרי. ואז אחרי הספירה, קיבלנו משהו שהיה נראה כמו קפה, וזה היה חם וחום, אבל לא קפה, בטח. ואיזשהו פרוסת לחם אחת קטנה, שחורה כזאת, שגם כן לא היינו כל כך בטוחים אם זה, כמה יש בזה קמח או לא, לחם. וזהו, זה מה שהיה בוקר, ואחר כך הלכנו לעבוד, ואחר כך קיבלנו משהו בצהריים, איזשהו מרק, שהיה עשוי מ... אני חושבת שזה מין סלק כזה, לא סלק של בהמות אוכלות, סלק כזה גדול. זה היה מין מרק גרוע נורא, אבל אכלו את זה, כי היו רעבים. אבל אני יודעת, אני לא יכולתי לאכול את המרק הזה, אז היו כאלה שהתחלפו איתי, נתנו לי לחם, את המנת לחם, ואני נתת להם את המנת מרק, אני דפתי לאכול, עד, כבר אז אהבתי לחם. כן. ואחר כך בערב קיבלנו עוד פעם את הקפה הזה, זה מה שחזרנו ולכנו לישון. ומה שהיה שם, שלי, העמידה הזאת בבוקר, זה היה לי נורא קשה, כן, כבר היינו בבגדי אסירים, את יודעת, וזה לא היה חם, זה סתם סמלה כזאת עם פסים.